תגידו, אתם מכירים את הריבים האלה עם בן או בת הזוג? נו, הריבים המסריחים האלה, על מי מוריד את הזבל? תרשו לי לגלות לכם סוד. זה כמעט אף פעם לא באמת על הזבל. מי מוריד את הזבל, מי תולה את הכביסה, מי אוסף את הילדים? זה נשמע כמו שטויות, לא? בשביל זה צריך לריב. אבל אלה המקומות שבהם הכי מתפוצצים, כי זה באמת לא הזבל. זה מה שאני מרגישה או מרגיש כשאומרים לי מה לעשות, כשמנצלים אותי, כשלא רואים אותי. הריבים הקטנים האלה בעצם נוגעים בכאבים ישנים. לפעמים מהילדות ולפעמים מחוויות של עבר. במקום לריב על הזבל, אפשר להקשיב למה הוא מעורר בי. ושם מתחיל שינוי אמיתי בזוגיות. אז רגע אחד, לפני שמחליטים לפרק את החבילה בגלל שקית זבל או כל קונפליקט אחר, אני מזמינה אתכם להירשם לקורס בוחרים מחדש בנישואים. כי בשיח פתוח ובעזרת שיטה נכונה אפשר לתקן הכל.